עכשיו, צריך לקחת המון על עצמו היום. מגי, הגלבוע גליל שומרת מאוד אגרסיבי, וכאן אגרסיבי מדי. עוד חבירה של מגי, כן. טיימוס מגי עכשיו, מצ'אפ מרתק שם, הוא לא יפתח זיו. מגי מוצא את הריס פנוי בפינה, והוא מרגיש חם. זה ממש, אתה יודע, הנה פיק אנד רול אחד היה, הנה עוד חסימה, גם פה בלק שיר עוזר, מי זה עוזר פה? לא שם לב. היה פשוט לבד במערכה. מקי לשלוש, יש לו. תשמע, אז אתה לוקח שני ריבאונדים בהתקפה, התקפה עד השלושה הזאת של מקי. בורקמן, שוטר תנועה, מכוון את החבר'ה. מגי, וואה, בלית ברירה, טיירוס מגי. מגי משאיר את זה ממש על מגש של כסף. שוב, זהו. מגי עובר, מגי מקבל מול קאזנס. תוקף את הטבעת, לא צריך תרגילים מסובכים כשיש דברים כאלה. טיירוס מגי עכשיו. מסירה לג'ונסון שממוקם מצוין שם, שם את השתיים. הוא מוסר לו, יתרון מספרי. טיימוס מגי, האיש שמגיע הכי מהר לטבעת בליגה שלנו. מגי. ג'ונסון, כשהוא חוסם, זו חסימה על אמת, וג'ונסון מרוויח את זה מיד עם לאה מבחינתו. וגם יצא לו מזה יופי של... בלקשיר עכשיו, מוצא עכשיו את חלפון שנחסם בצורה נקייה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.